לא, אבל זה לא האמת. תקשור, תקשיב, תתרכז טוב טוב. נגיד שאני מסביר לאנשים, נגיד שעכשיו היית שואל אותי, הייתי אומר, אתה יודע, אנחנו פה קבוצה שאני מלמד אנשים איך לפתוח מפעלים לייצור גרעינים. אז מה, אז היית אומר, טוב, זה לא מעניין אותי, אני הולך? לא. למה, רגע, אבל למה לא בהכרח? אתה אומר, אוקיי, הוא מלמד לייצר גרעינים, אבל תוך כדי זה, אתה כשומע יכול ללמוד מזה דבר מסוים לצרכים שלך, נכון? כן, יכול להיות. יכול להיות, אבל אז... איך אגב, מישהו יודע מה המהות של מה שאני מדבר איתו? מה אני כאילו אומר לו במה שאני אומר לו? מה את חושבת שאני אומר לו? שנגיע לפה, שירגיש טוב. לא, אבל מה, אני עכשיו... שנייה. כן, הוא שאלה נכון, אבל הוא שאל אותי שאלה, נכון? כן. אני נותן לו תשובה. עכשיו, השאלה היא, בתשובה שאני נותן לו, מה אני כאילו מדבר איתו? אני כאילו מדבר איתו על נושא אחר? מה החיסרון שלו? לא, אבל יש, נכון, מה שאת אומרת זה נכון. לאיזה חיסרון יש? מה שאת אומרת זה נכון, אבל יש משהו יותר... מה המהות של מה שאני מדבר איתו? אני יכול לחש. נו? שאם אתה, אני מסביר איזשהו דבר, איזשהו דרך, איזושהי מטרה, איך לייצר גרעינים, איזו עדיץ לזה, יכול להיות שבסופו של דבר, הדרך הזו היא אותו דבר כמו הדרך הזו, והדרך הזו, והדרך הזו. אותו דבר כמו הדרך הזו, והזו, מה זאת אומרת? כאילו, מזה אתה תלמד איך לעשות כל דבר אחר. או בדרך לזה יש דברים שזה, אבל תראו, המטרה של מה שאני מדבר איתו זה להתמקד במהות ולא בצורה. כי כשבן אדם שואל מה אתה נותן, זה בעצם שאלה של צורה, זה לא שאלה של מהות. כי מהות זה מה אתה נותן לי למה שאני רוצה, 1, 2, 3. זה מהות. מהות זה, תקשיב, אני רוצה כרגע, מה אתה יכול לתת לי? צורה זה מה אתה מוכר. אני רוצה למקד אותו במהות ולא בצורה. אני רק מסביר, לא, אני רק... הלאה, תמשיך. אני שאלתי מההתחלה. מה אתה, למה שאלת אותי מה המטרה? כי אני, יש לי איזושהי מטרה בבית. שימו לב רק עוד דבר ברמת המבנה, שכשהוא שואל אותי שאלה, אוטומטית לקחתי את מה שהוא שאל, פירקתי את זה למהות וצורה, ומה אמרנו, איך מגיעים מהצורה למהות, שואלים למה הצורה ככה, ואז מגיעים למהות, אוקיי? עוד פעם, כדי להגיע למהות, אני לוקח את הצורה, אני שואל למה הצורה ככה, ואז הגעתי למהות, או מה מטרת הצורה, ואז הגעתי למהות, אוקיי? עכשיו, מה שאני עושה, אני לוקח את מה שהוא שאל, מצאתי בתוך השאלה שלו את המהות והצורה, עכשיו אני כאילו החלפתי, במקום להגיד לו מה המטרה של הצורה, המילה צורה קוראים לה השאלה שלו, מה מטרת הלימוד שלך, זה הצורה. אז אני אומר לו, למה אתה שואל את זה? זה כמו לשאול אותו מה המהות של הצורה. כאילו זיהיתי את הצורה בטקסט שלו, והוספתי לזה את המילה למה בהתחלה, ואז אני מחזיר את זה אליו כדי לחבר אותו למהות של השאלה. זה היה כסוג של התבוננות מבחוץ על השיח שלי איתך. עכשיו בוא נמשיך מההתחלה. אתה שאלת, כולם הבינו מה שזה? באופן יחסי. אוקיי. אתה שאלת מה מטרת... מה מטרת הלימוד, לאיפה זה מכוון, וזה וזה, שאלתי למה אתה שואל את זה? אז אני אגיד לך, לא משנה. יש לי מטרה בחיים, X. אני רוצה לדעת אם זה שאני אבוא לפה, זה יעזור לי בהשגת המטרה. ואם אני אגיד לך, אוקיי, ואז אתה שואל אותי בעצם מה המטרה, כדי לראות אם יש התאמה בין המטרה שלך למה שאני טוען. בדיוק. ואיך זה יעזור לך אם אני אגיד לך שהמטרה, נגיד לדוגמה, מה המטרה שלך, נגיד? X, אתה מתאר אותו X, X, לא נשאיר על X. ונגיד שאתה, נגיד, תחשוב על ה-X, תחשוב בראש שלך על שלוש מילים של ה-X, תתאר את ה-X בשלוש מילים, תחשוב, חשבת? יפה. עכשיו, תאר לעצמך שאתה שואל אותי, כמו בקירת מחשבות כזאת, אתה שואל אותי, מה המטרה של הלימוד? ואני אומר לך, בדיוק את השלוש מילים שלך בראש. אז מה זה אומר? מה זה נתן לך? זה מחזק אצלי את ההרגשה שאם אני אתמיד, למה? זה שאני אומר שאני נותן מטרה X, זה אומר שאנחנו מתכוונים לאותו מטרה בכלל? זה אומר שאני נותן את זה באמת? כן, זה מעיד על כך שבהסתדרות גבוהה אתה תכוון למה שאתה אומר. לא, מי החליט? מישהו שבא לרמות אותך, תגיד לי, פעם קרה שמישהו ברימה אותך? מניח. או שאתה לא יודע, או שרימה אותך מספיק טוב שאתה לא יודע. טוב, תקשיב, כשמישהו עוקץ אותך, נגיד, הוא אף פעם לא אומר לך שהמטרה שלו זה לרמות אותך, הוא אומר לך שהמטרה שלו זה בכלל המטרה שלך. ואתה אומר, נכון, אם זה בדיוק גם לי יש את המטרה הזאת.
אז מתברר שיש לו מטרה אחרת בכלל, והוא בכלל לא התכוון לזה, אתה מבין? הנחת היסוד שלי היא שאתה לא שקרן. למה אתה מניח את זה? אני מניח. כי אתה מניח? למה? זה מבוסס על זה שיש פה עוד הרבה אנשים שבאים לשמוע. אז מה? בגיהנום יש הרבה מאוד אנשים. ההסתברות שכולם, או שאחד מרמה כל כך הרבה אנשים, כל הזמן... סבירה? קטינה. למה, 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 למה? זה מה שנקרא דרך הטבע. לא נכון, מה, לא יכול להיות שם, לא יכול להיות סטטיסטיקה שיש מישהו מאוד חכם שמרמה הרבה מאוד אנשים הרבה מאוד זמן? בטח שיש, אבל... רבי נחמן אפילו אמר פעם, יש רוח שטות שיותר חכמה מכל העולם, אף על פי כן רוח שטות, כאילו שזה שיגעון, שכולם חושבים שזה נכון, ועדיין זה שיגעון, זה שכולם חושבים שזה נכון, זה לא אומר שזה נכון. אוקיי, שזה השכל, כן? אנחנו מדברים עכשיו על סטטיסטיקות והסתברויות, אז זה מהידע שלי. אז אתה כאילו אומר חישוב סטטיסטי שאם אתה, אם אני אגיד לך שאני מכוון למטרה שיש לך בראש, זה אומר שכנראה מה? זה אומר שאלף אני אתאמץ כדי לבוא לפה. לא, זה ברור, לא, אתה תתאמץ לבוא לפה כתוצאה של זה שתחשוב שמה שפה יקדם אותך למטרות שלך. בדיוק. אבל האם זה שאני אגיד לך שאני מכוון למטרה שאתה רוצה להגיע אליה, זה אומר שבאמת פה תגיע למטרה הזאת? ההסתברות גבוהה שאני אגיע. למה? עכשיו אני אתן לך כיוון אחר. האם יכול להיות שהדרך להגיע למטרה שאתה רוצה להגיע היא תבוא דווקא ממקום בלתי צפוי? יכול להיות נגיד, שהחיים האלה זה משחק, אוקיי? ומשחק שלך מול המציאות, מול אלוהים, לא משנה. והוא עושה לך טריק. כאילו מה שאתה מחפש, נגיד שיש הרבה דלתות, מה שאתה מחפש, על הדלת כתוב בדיוק את ההפך. וכאילו, ואם תהיה מוכן לבדוק, בדיוק ההפך כתוב. כי נגיד אתה רוצה להיות מאושר, יש מלא דלתות, על הדלת הזאת כתוב פה הכי רע. כן. ואם אתה תהיה מוכן לפתוח את הדלת של הכי רע, תקבל את מה שאתה רוצה, כן. כן. אבל זה לא סטטיסטי, זה לא מה ההיגיון, אבל אולי זה המשחק. אולי דווקא הפתרון למה שאתה מחפש יבוא מהמקום הכי לא הגיוני. זאת אומרת, דווקא הוא שאני אתחזר ושאני נותן, זה עזוב, זה לא יעבוד. אם תמצא את ההוא שאומר משהו שבכלל לא קשור בשום צורה למה שאתה מחפש, אולי דווקא שם קבור הפתרון. אולי. אני לא... אז מה אתה בעצם טוען? אתה בעצם טוען שהסתברותית סטטיסטית, אם אתה מחפש מים, ויש לך דלי שכתוב מים ודלי שכתוב חומץ, אתה תקח את המים. כן. אם אתה צריך להמר, אתה לא יודע. אתה להמר על המים, נכון? כן. יפה, אוקיי. אבל השאלה היא, האם יש דרך יותר טובה, ואז אתה שואל מישהו, מה כתוב על זה? ושכתוב על זה, זה לא אומר שזה נכון, אבל פה נשאר מה כתוב על זה. כי אם קטקים, אני לא יודע כלום, וכתוב על זה את מה שאני רוצה, אז אני מעדיף להאמין שזה מה שזה אני רוצה, נכון? נכון. והשאלה היא, האם יש דרך לעשות אופטימיזציה, שיפור לתהליך הזה? זאת אומרת, האם באמת, הרי מה המטרה שלך? לדעת עד כמה שווה לך ללכת בדרך הזאת. נכון. או להתמיד, או להבין אותה, וכו' וכו'. נכון. עכשיו, אז לכן אתה שואל את השאלה, מה מוכרים פה? כדי לראות אם יש התאמה לפחות ברמת הטקסט. כן. השאלה אם יש דרך יותר טובה. השאלה אם יש דרך יותר טובה לבדוק. לא, כי יש דרך יותר טובה. אם יש לך נגיד שתי חביות, אחד מים ואחד שמן, נגיד. אתה רוצה לשתות, אתה יכול לטעום. כן. עכשיו, זה לא מאכפת לך מה כתוב. אתה אומר, לא, אני תקשיב, אני צריך זה וזה, יש לך? קח את הבורג, תכניס. אם הוא נסגר, או אם אתה חושב שהוא הולך להיסגר, אז אתה אומר, מתאים. אם לא, אז לא. אתה יודע, יש היום במדינה המון דברים שאומרים לך שמוכרים לך את המוצר, וזה לא מה שאתה צריך, צריך משהו אחר בכלל. אומר לך, אבל קוראים לזה ככה, אתה לא אומר, צריך משהו אחר. נכון, אז אני חוזר שוב לנקודה המרכזית. אני בא ליעד כהן, שהוא מייצג איזשהו דבר. ווכה. עבורי. אני מסתכל על אנשים באים, אני מסתכל על מה אתה מדבר בווידאו, ואני אומר, ולהגיד שאתה מסתכל על מה שאני מדבר בווידאו, זה כבר להגיד שבדקת את התוכן. זה לא בדקת את הכותרת של האתר, זה בדקת את התוכן של האתר. תוכן מצא חן בעיניי, ואני קורא כל מיני נושאים, אז אני אומר מה בעצם הדבר המקשר ביניהם. אבל מה זה משנה מה מקשר ביניהם? מה זה משנה לך מה מקשר ביניהם? השאלה היא האם, תראה, אתה נתת תשובה, השאלה היא האם זאת השאלה הטובה ביותר שאתה יכול לשאול. תראה, לפעמים, אתה יכול נגיד להגיע למקום מסוים, נגיד אתה רוצה להגיע לשם, אתה יכול להגיע ככה, אתה יכול להגיע ככה, אתה יכול להגיע ככה. השאלה היא האם באמת הדרך הקצרה ביותר להגיע לאיפה שאתה רוצה, להשיג את המטרה,
אתה שואל שאלה, לשאלה יש מטרה. השאלה היא האם אתה יכול להשיג את אותה מטרה בדרך יותר קצרה. זאת שאלה, אני לא יודע לענות עליה. בוא נחשוב עכשיו, שזה אנחנו פה. אבל אני אגיד לך מה אני חושב, איך אני חושב שהדרך הכי קצרה להגיע לתשובה. מטרת השאלה היא לדעת עד כמה שווה לך להתאמץ ללמוד את העניין, נניח. השאלה היא, האם יכולת לשאול אותי שאלה אחרת, שממנה יכולת להסיק מסקנה יותר ודאית לגבי רמת הכדאיות שלך ללמוד פה? אני יכולת לשאול שאלה אחרת? כן. האם אתה חושב שהשאלה האופטימלית היא לשאול, תגיד לי מה המטרה? האם אתה חושב שזאת שאלה אופטימלית, או שאפשר אולי לשאול שאלה אחרת? מה חשוב לך יותר? אפשר לשאול שאלה כזאת. יש לי מטרה X, מה הדרך הכי קצרה שלי להגיע למטרה שלי? זה שאלה ישירה יותר. יפה. עכשיו למה? כי כשאתה שואל את זה ככה, בתוך השאלה נמצאת המטרה שלך. צריך. במקום שזה יהיה תיאוריה, תגיד לי מה אתה נותן. עכשיו... קיבלתי. אתה אומר לי, תגיד מה אתה נותן, אני אגיד לך עוד דבר. אני רוצה לתת לך עוד נקודה למחשבה. יכול להיות, נגיד, שאתה צריך משהו מסוים. אבל אני דובר שפה אחרת. עכשיו, יש לי את מה שאתה צריך, אבל אצלי קוראים לזה בשם אחר. עכשיו, יכול להיות שכשתשאל, תגיד לי, אני צריך זה וזה. לא, סליחה. נגיד שאתה צריך משהו מסוים. תגיד לי, מה אתה מוכר? נגיד לך, אני מוכר מוצר מסוים, אבל, ובמקרה זה מה שאתה מחפש. כשאני קראתי לזה בשם אחר, אז אתה יכול להגיד, רגע, זה לא מה שאני מחפש. אבל לעומת זאת, אם היית מתאר מה אתה צריך, ידעים לך, זה יש לי פה. תבין, לכן, אני אגיד לך עוד דבר, לכן כששואלים שאלה כללית, מה אתה נותן, זה, הרי השאלה, לא, הרי השאלה, הרי אני יכול להגדיר את זה בהרבה דרכים גם מה אני נותן, זה לא שזה מוצר ספציפי. אני יכול להגיד, אני נותן ככה, אני יכול להגיד, נותן ככה, אפשר למה שאני נותן, אפשר לקרוא לו באלף שמות. תבין, ויכול להיות שאני עכשיו אמשוך את זה לכיוון מסוים, ואתה אגיד, זה לא מה שאני מחפש. לכן רצוי, תמיד שזה גם כן בעיה, יכול להיות שאני נותן את מה שאתה רוצה, רק בגלל שלא הבנו את השפה, אז אני קראתי לזה בשם אחר, ואתה בכלל... לכן הכי אידיאלי זה... אוקיי, אז מה אתה מבין? מה אני מבין? כן, מה אתה מבין? מה היה יותר טוב בעולם? תקשיב, לו יצויר שלא הייתה לנו מגבלה של זמן וכו' וכו', אז מה הייתה השאלה האופטימלית שיכולת לשאול, נניח? לא הייתה מגבלה של זמן. אבל תכף תבין גם למה זה, כן, אם אתה מגבל של סלם, מה היית צריך לשאול? בטעם לא שעכשיו אמרת, הכי טוב לשאול שאלה ישירה, איך אני משיג את מה שאני רוצה. נכון. בדרך הכי קצרה. נכון, אמת. ואתם ככה אתה שונה מהרבה, נקרא זה מלומדים או אנשים שמצביעים איזושהי דרך, שאני מאמין בסופו של דבר זה מה שאתה עושה, צורה כזו או אחרת, שאם יש להם ככה איזה... הנחות יסוד, הן קסיומות, איזושהי אמת ראשית כזו, ועל האמת הזו הם בונים את כל ה... זה לא משנה, נניח שיש לי אמת כזאת, אבל זה לא מעניין אותך כרגע. אתה צודק. מה אכפת לך איך אני מייצר את המוצר? אני מביא אותו ממישהו בסין. מה אכפת לך? אתה צריך אותו? ככה זה שווה לך ככה? מה אכפת לך מבוות אותו? אוקיי, זה פשוט מעניין אותי, זה ברמה של העניין. זה בעניין, אבל מה חשוב יותר? בשלב זה, איך אני משיג את המטרות? ואני יודע שאני משיג את המטרות, אז אני כבר אשאל את עצמי, רגע, בעצם איך ניגעת על המשיגה? עכשיו בוא נמקד עוד דבר. עכשיו, השאלה שלך, האם להשקיע וכמה להשקיע, נגיד ללמוד ממני, היא פונקציה של משהו אחר, תלויה במשהו אחר, תלויה בכמה אתה חושב, כמה אתה חושב, לא כמה אני אומר, כמה נראה, כמה הם אומרים, כמה אתה חושב שיש סיכוי שיש סיכוי שה... אינטראקציה שלך איתי תגרום לך להשיג את המטרות שלך. זאת אומרת, מאוד יכול להיות שאתה תשאל אותי שאלה, ואני אתן לך תשובות שאתה לא אוהב אותן, נגיד. אבל עדיין אתה חושב שלשמוע את התשובות האלה שאתה לא אוהב אותן, זה מגדיל את הסיכוי שלך להבין את מה שאתה רוצה. כאילו, המיקוד צריך להיות בכמה הסתברותית סטטיסטית, ביחס אלטרנטיבה שלך, אתה חושב, ביחס עלות, תועלת וכו' וכו', אתה חושב שיש לך סיכוי להשיג באמצעות האינטראקציה הזאת, את המטרות שלך. זו השאלה היחידה כדי לדעת כמה להשקיע. הגדרות, שמות וכו' וכו', זה פחות משנה. אז מה התשובה לשאלה מה אני נותן? מה התשובה לשאלה הזאת בעצם? אוקיי, אתה נותן מה שאני אומר עכשיו. אתה נותן איזה שהם... זה מה שאני נותן? הסברים.
אתה מפרש מציאות כזו או אחרת, אתה אומר בעיות. אני יכול להגיד לך, בוא נסך, מה נתתי לך בדו-שיח הזה? אני נעשה דו-שיח, מה קיבלת ממנו? נתת לי את האופן, אופק המחשב. זאת אומרת, יש הרבה אפשרויות, ואני, אם היה לי איזשהו קיבוע לדבר X, עכשיו, לא מקובע, אני רואה יותר אפשרויות, אני מתמקד עכשיו, יכול להתמקד יותר במטרה, שואל אותך ישירות, איך עושים X. בוא נגיד, נקראת אצלי את הרעיון הבסיסי שהוא יצוף כנראה בהמשך, שמעניין אותי לדעת מה למה זה מעניין אותך? למה זה מעניין אותך? סקרנות. סתם זה מה שמעניין אותך, יש עוד שאלות שמסקרנות בחיים. אוקיי, אני רק מתעניין בצד למה? למה דווקא את זה? יש עוד שאלות. למה דווקא את זה? כי יכול להיות שאם אני אלומד את זה ממך, אדע את זה ממך, אני עצמי אוכל לעזור לאנשים אחרים. אז תשאל אותי איך אפשר לעזור לאנשים אחרים, מה אכפת לך איך אני? תשאל מה שאתה רוצה. אבל אז אתה מתמקד במשהו. אז אתה, אבל מה אתה רוצה? אבל מה אתה רוצה? אני רוצה לפתוח את האופק שלי, את המוח, את הידע. אז זה משהו אחר. אז תגיד, בהנחה שאתה רוצה לפתוח את החשיבה, תגיד, אז אתה יכול לשאול, תגיד, תפתח לי עוד דרך חשיבה. תבין שזה כבר יותר הגיוני. אם המטרה שלך היא, זאת אומרת, אני רוצה לראות את המציאות בזווית רחבה או חדשה. תן לי זווית חדשה. זה משהו אחר. תראה, הדבר המרכזי של מה שנתתי לך בשיחה הזאת, או מה שיצא מהשיחה הזאת, הוא להתמקד במהות. להיות יותר תכליתי, יותר ממוקד מטרה. לא ללכת סחור סחור, כאילו... כי מה שהסברתי לך פה, החשיבה הזאת, היא מתלבשת והיא באה לידי ביטוי בעוד תחומים בחיים שלך. זאת אומרת, גם בחיים, בתחומים אחרים, אתה לא תמיד ממוקד במטרה. לפעמים אתה רוצה משהו ואתה הולך הפוך, משם, מפה, ואתה שואל שאלה ואתה בכלל רוצה לשאול שאלה אחרת. לפעמים אפשר פשוט להגיד למישהו תעשה והוא יעשה, לא צריך להגיד לו תה ושם וזה וזה, ואז הוא יבין והוא יחשוב. לפעמים אפשר ללכת ישר, לא צריך ללכת עקום. אם הולכים עקום זה בלית ברירה, אבל לא חייבים מראש לכוון לעקום. עכשיו המהות של, של מה שעניתי לך היא תתמקד בעיקר. שלום אליעד, יש לי, אני רוצה 1, 2, 3, איך אתה יכול לתת לי את זה? לא מעניין אותך מי, מה, מו, למה, מתי, מה אכפת לך איך? אלא אם כן, אתה רוצה דברים אחרים, אז אתה רוצה דברים אחרים. כאילו, תתמקד במהות, במטרה המרכזית. Okay. ותבדוק איך אתה משיג אותה בדרך הקצרה ביותר. אפילו ברעים, נגיד, היית מפתח תוכנת מחשב, כשאתה שואל אותי שאלה, ואז אתה מזה צריך להסיק מסקנה ולנתח וזה, ולהגיע לזה מסקנה אחרת, זה בזבוז משאבים. יותר פשוט, לשאול, תקשיב, יש לי מטרה כזאת, יש לך פתרון, לתת לי. אוקיי, לפעמים, אתה יודע מה, זה דרך קצרה יותר, אבל כשאתה שואל שאלה כללית, היא יכולה לעזור לך במקרים, שאם יהיו לך בעיות אחרות, אז אתה כבר יודע את זה, אז... לא, אבל אז תשאל שאלה אחרת, תגיד לי, תקשיב, אני רוצה למצוא דרך לפתור בעיות באופן כללי, אז תגדיר את זה כשאלה. אם זאת המטרה, אז מראש תגדיר את זה כשאלה. טוב, על זה? מה יכול להיות יתרון בלא להיות ממוקד? כי ככה, אני אסביר מה היתרון בלא להיות ממוקד. אני אמרתי לו, תתמקד במטרה, תתמקד במטרה. תוך כדי שאמרתי לו את זה, גם ראיתי את החיסרון שבזה, כאילו... אם הוא הולך עד הסוף, הכל ייפטר, אבל מה, לפעמים אתם אומרים שהוא תתמקד במטרה, אז הוא אומר, זה לא מתאים למטרה שלי בכלל. כי הבן אדם לא יודע בדיוק מה המטרה שלו. או לפעמים בן אדם הגדיר מטרה, המטרה לא נכונה, הוא בטעות הגדיר מטרה מסוימת. אז אם הוא פותח את הראש, דוגמה, נגיד שבן אדם נגיד רצה להגיע לראש הנקרה, בסדר? שם הוא רצה להגיע. אז הוא בדרך הלך, מנסה וזה, בדרך הוא התבלבל, הוא חשב בכלל שהוא רוצה להגיע נגיד לאקו. נהריה נניח, להתבלבל. אז הוא מתחיל לנסוע לנהריה. עכשיו, הוא ממוקד בלהגיע לנהריה, אבל מלכתחילה, אם הוא בכלל יזכור למה הוא יצא מהבית, מה המטרה ששלחו אותו, הוא בכלל יגיע למקום אחר. עכשיו, אז אם הוא יהיה ממוקד מטרה, הוא יגיע למקום הלא נכון, ביחס למטרה הראשונית שלו. אבל זה רק בגלל שהוא לא שואל מה המטרה של המטרה. כי אם אתה תשאל על כל מטרה, ומה המטרה של המטרה, מה המטרה של המטרה, אתה תגיע בסוף לאותו נקודה.
אבל לפעמים, אם אתה מוקד במטרה, אתה נוסע לכיוון הלא נכון. ולעומת זאת, אם כשהיית נוסע בדרך, היית רואה את השילוט לידך, הייתי נזכר, בכלל יש לי איזו מטרה אחרת בכלל, שהיא יותר חשובה. לכן לפעמים דווקא זה יותר הגיוני לעשות דברים בלי מטרה. תגיד, בוא נגיד, תמצא משהו שנראה לך שאין בו שום מטרה, מה לדוגמה עם מטרה? נגיד, לספור את הנקודות על הבלטה. אז אין בזה משהו, זה מטרה. ספור את הנקודות על הבלטה. אולי פתאום תגלה משהו. אתה אומר, לא, מה זה ייתן לי? מה ייתן לך מה שאתה רוצה? תבין? כי זה החיסרון של התמקדות במטרה. כי להתמקד במטרה, בהנחה שאתה בטוח ב-100% שהיא נכונה, ובהנחה שאתה רוצה למלא אותה, אין בזה חיסרון, מצד ההגדרה. אתה שאלת מה החיסרון שיש בלהתמקד במטרה. כמו לשאול מה החיסרון שיש, בסדר, מה היתרון בלא להתמקד? עכשיו, לשאול מה היתרון שיש בלהתמקד במטרה. אז אם ההגדרה של יתרון היא, אם ההגדרה של יתרון היא, היא להביא אותך ב-100% למטרה המוחלטת שלך, אז בהנחה שאתה יודע מה המטרה המוחלטת שלך, אז אם תתמקד בזה, אז באמת אין יתרון בלא להתמקד במטרה. אבל מאחר שאתה לא בטוח שהמטרה שלך נכונה, מאחר שאתה לא בטוח שהבנת את הדרך למטרה, מאחר שאתה לא בטוח בהרבה מאוד דברים, לפעמים אולי יותר טוב, תפסיק להתמקד במטרה, בוא תנסה לראות אולי עוד מטרות, אולי עוד כיוונים. שתבין, השאלה, עוד פעם, השאלה מה מגדירים? אז מה בן אדם יעשה? יהיה בטוח שזאת המטרה שלו. יהיה בטוח? נניח, מה הוא יעשה? אבל גם אם אתה יודע את החיסרון. הוא צריך לשקול מה הוא יעשה. אז מה יעשה? אז מה יעשה? אז אתה תסתכל על המהות של מה שאמרתי לו. המהות של מה שאמרתי לו, זה שזה בסדר להתמקד במטרה, אבל בתנאי שאתה גם שואל את עצמך מה המטרה של המטרה. וככה אתה בטוח שלא שכחת את הקשר למציאות. אם אתה אומר, אוקיי, מה המטרה שלי? X.